אנחנו עושים את זה, אח קטן. תפסיק עם זה, יוליוס. אה, באמת, תראה, זה כיף. מעניין מה הטעם שלהם. אם לא תנסה אותן, לעולם לא תדע. זה הזמן! בקיץ הקרוב. נחמד יותר! הדגים עולים ליבשה. הם אוכלים את הכל חוץ מהסנפירים? מישהו ישלם על זה ביראק! דגים נגד תרנגולות. הדרישים באים ליבשה. אמא, דגים חיים רק בתוך מים, זה נכון? כן, יקירה שלי, רק במים. למה את שואלת? או סתם ככה.